אנחנו לקראת פרשת בחוקותיי, פרשת התוכחה, אבל היא פותחת בברכות מאוד יפות, ואפשר לחלק את הברכות הללו לשלושה חלקים. אפשר לחלק אותם כמו החלוקה שקוראים בשני וחמישי, שלושה פסוקים ראשונים, זה ברכה גשמית, אחרי זה הייתי מגדיר את זה ברכה רוחנית יותר, ארבעה פסוקים שאחריהם, וארבעה האחרונים זה ברכה עוד יותר רוחנית, בחינת נשמתית, ונסביר את הדברים. התחילת הברכה, נתתי גשמיכם בעתם, נתנה ארץ יבולה, עץ השדה ייתן פריו, השיג לכם דיישת בציר, זה ברכה גשמית. אחרי זה מתחילים לברכה רוחנית יותר, נתתי שלום בארץ וכו'. אבל כאן מתעוררת שאלה, והיא נותנת לנו בעצם את הפתח להבנה העמוקה של העניין פה. כתוב ככה, והפרתי אתכם והרביתי אתכם והקימותי את בריתי אתכם. ככה נאמר בסוף החלק השני, לפני המילים ואכלתם ישן ושם. והרביתי אתכם, הפרתי אתכם, בסדר, זה ריבוי. מה זה הרביתי אתכם? אומר רש"י, בקומה זקופה. ואיך מסתיימים 11 הפסוקים של הברכה? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מיות להם עבדים, וישבור מוטות ולחם והולך אתכם קוממיות. גם המילה קוממיות אומר רש"י בקומה זקופה. אם כן, מדוע פעמיים בקומה זקופה? גם על והרביתי אתכם אומר רש"י בקומה זקופה, וגם קוממיות אומר רש"י בקומה זקופה. התשובה היא ששמעתי פעם בבני ברק לפני שנים רבות מפי הרב שלמה ברבדה, שהוא אמר ככה, יש נפש, רוח ונשמה. נפש יש גם לבעלי חיים, רוח יש גם לגויים, ונשמה זה רק ליהודים. אז יש לנו כאן את שלוש הברכות הללו בשלושת החלקים שדיברנו עליהם של הברכה בתחילת הפרשה. יש ברכה גשמית כנגד הנפש, כנגד הנפש הבהמית. אחר כך ברכה רוחנית, נתתי שלום בארץ, שלום בינינו. אחר כך חרב לא תעבור בארצכם, למנוע מלחמה. אחר כך מתחילה ברכה אחרת לגמרי, ברכה של נשמה. והברכה הזאת, ואכלתם ישן נושן, אוכל ישמר בדרך ניסית שלוש שנים, והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוקים, זה כבר ממש השראת שכינה, בית המקדש, בחינת הנשמה שבאדם. זה מסביר גם את הקוממיות פעמיים, את הקומה זקופה שרש"י מדבר עליה פעמיים. הקומה זקופה הראשונה של והרביתי אתכם זה מותר האדם מן הבהמה, מותר הרוח מן הנפש. הקומה הזקופה השנייה, הקומה הזקופה השנייה, קוממיות, שתי קומות, כמו שדרסו חז"ל, כקומתו של אדם הראשון. זאת אומרת, זה גם מותר הבהמה, האדם מן הבהמה, וגם מותר היהודי מן הגוי, הבחינת הנשמה של האדם. אז אמרנו, שתי בחינות, בחינת הרוח שהיא יתרה על הנפש, זו הקומה הזקופה הראשונה, ובחינת הנשמה שהיא יתרה על הרוח, זו הקומה הזקופה השנייה. ולכן כתוב פעמיים, קוממיות, עם שני ממים, שתי קומות. אנחנו נמצאים בימים האלה של קוממיות, בין יום העצמאות לכ"ח באייר. אז צריכים לזכור שקוממיות אמיתית כוללת גם את הצד הגשמי, וגם שהוא משותף לכל הגויים, וכל אחד רוצה שלו מדינה משלו, שלטון משלו, שלום בארץ, אבל יש גם את הקומה השנייה, שהיא מסומלת יותר על ידי ירושלים, על ידי כ"ח באייר, ועל ידי בית המקדש שיבנה במהרה בימינו.